בזמן האחרון רק שמעתי את המושג הזה. התפלפו. הוא התפלפ. שוואד, התפלפ. מושג חדש. נדפק לו המוח, התפלפ. מה זה התפלפ? נהיה לו פלופ. נהיה לו פלופ בתוך המוח שלו. מה זה? מכרו לו בקיוסק. זה היה סם חוקי. נייס גאי. שוואד, יש בפנים, מי שרוצה יכול לנקות עם זה את הבית. אקונומיקה, שינטבון, גיהנום, ריצפז, פליט, ליגי ג'וקים. מה אתה רוצה בפנים? והוא עושה, זה מנקה לו את כל המערכות בפנים, אבל גם את המוח זה מנקה. מנקה לו את כל הגולגולת. לא נשאר מהזיכרונות כלום, דפק לו כל השכל. ומכרו את זה בקיוסקים, באישור, שזה הסם הכי גרוע שיש בעולם. אני מכיר אנשים שנשרט להם המוח, רבותיי, פחד. פחד, נרסו משפחות, נרסו בתים, נרסו... את מי זה מעניין בכלל? אז מה תגיד לי? בוא שב איתי, יאללה אחי, בוא נעשה איזה סיגריה, בוא נעשה איזה נייס גאי. זה יותר גרוע מקורונה זה. רבותיי, אני רוצה שכולנו נבין, רבותיי, חברים זה מכה. חברה זה לא בדיחה, ואנחנו לא כולם. זה העניין. אם אבל כולם הולכים, כי כולם הלכו קורונה, אתה נשאר בבית, אני מפרקת אותך. למה? כי את פחדת על הבן שלך שלא ימות. מה את חושבת שכשהבן שלך ימות מבחינה רוחנית זה פחות גרוע? הרבה יותר גרוע. אתם יודעים, מישהי בר מינן שלא יבוא ולא יהיה, שהבן שלו מת, שלא יבוא ולא יהיה, אז הוא מת. אתם יודעים מה זה להחזיק בבית ילד נרגומן? אתם יודעים מה זה להחזיק בבית ילד שמכור לסמים או לאימורים, או שהוא לוקח הלוואות בריבית ובאים לך הביתה כל יום עבריינים? אתם יודעים מה זה לחיות עם זה? הוא דפק לעצמו ולהורים שלו, כל המשפחה שלו את החיים. אז מה? זה מה שאתה רוצה בחיים שלך? תן לו, שחרר אותו. תן לו לעשות מה שהוא רוצה. הוא גדול, הוא יכול לבחור, מה לבחור? במה הוא בוחר? הבוחר בשירי זמרה, מה הוא בוחר? מה הוא בוחר? הולך לפה, הולך לשם, כל המשוגעים, בוחר מה? הוא מבין מה לבחור, יש לו שכל בכלל. הם עושים שטויות מעל הגובה שלהם. בכביש הם מתנהגים כמו פראי אדם. אין משהו הגיוני שאתה מסתכל על הדין, אתה אומר, בואי נה, משהו אחד נורמלי. אין. פחד אימי.